במקום ה-51 בדרוג הזוגות העולמי, ויוני בהחלט ממשיך לשחק ולשחק היטב, הוא קיבל החלטה להמשיך ולהיות טניסאי פעיל גם ב-2017, שזה כבר טוב מאוד עבורו, וטוב מאוד גם עבור הטניס הישראלי, שלמה. כמה שהוא יותר יישאר במשחק ובתחרויות, זה יעשה לנו יותר טוב. האצטדיון כאן ברמת השרון הולך ומתמלא. הערכה היא של ראשי האיגוד שיהיו כאן גם היום קרוב ל-3,000 צופים. אם דיברנו על אסי שעזר מאוד בארגון וברמה של האירוע ובתאומים, אז גם צריך להזכיר את שלמה גליקשטיין, המנכ״ל איגוד הטניס, אתה יודע שעזב הכל, ואני יודע שאמא שלו לא הרגישה טוב בבית חולים, והוא רץ מפה לשם, ובאמת הצליחו להרים פה אירוע מבחינת ארגון יוצא מהכלל. מיד יצא לדרך משחק הזוגות. מזכיר שהמאזן בין ישראל לשוודיה עומד על ניצחון לכל נבחרת. כולנו זוכרים את המפגש האחרון שהיה בשוודיה ללא קהל. אז הרי לוי הביא את הנקודה המכריעה. 1.90 מטר גובהו של יוהאן ברונסטום, שחקן עם הגשות חזקות מאוד, ובאמת לשבור אותו, שלמה, תהיה משימה לא פשוטה. תשמע, לדודי יש ריטרן מעולה, וגם ליוני יש ריטרן טוב. כמובן, תשמע, הכל תלוי בהתאמות שיעשו. בואו נתחיל את המשחק, להשתחרר מהלחץ, לבוא רגועים, אולי ללכת על שבירה מוקדמת כמו שהם עשו ביחידים. זה מאוד מאוד עוזר. אני מאמין שיש להם מספיק ניסיון, גם לדודי וגם ליוני, לעשות את הדברים הנכונים, את המהלכים הנכונים. אבל עוד פעם, אומר, שבירה מוקדמת זה עוזר מאוד. כמובן ראינו אתמול גם את אמיר, בעיקר את אמיר פותח טוב מאוד עם שבירה מוקדמת, ובהחלט להוריד את הלחץ. בשלושת המערכות הוא שבר, כן, שבירה תמיד, מוקדמת, בשלושת המערכות. תמיד שבירה מוקדמת משחררת מאוד את הלחץ, ונקווה מאוד בשביל השחקנים שלנו שיגיעו להזדמנויות שלהם. מה שנקרא early break. גם המאזן של יוני ארליך ב... גביע דוויס במשחקי הזוגות עומד על 20 ניצחונות לעומת 8 הפסדים. ואגב, ראינו לפני רגע את הקפטן שלנו, את אייל רן, אז בגדול שלמה, זה אמור להיות המפגש האחרון של אייל רן כקפטן נבחרת הדוויס, שאנחנו רואים גם את הקפטן השוודי פרדריק רוזנברג. אייל רן החליט כבר לפני מספר חודשים שבסוף השנה, בסוף 2016, הוא יפרוש מתפקיד הקפטן, אבל רשמית ההחלטה עדיין לא התקבלה. הוא אמור לשבת עם ראשי איגוד הטניס בסוף המפגש הזה מול שוודיה, ואז ביחד הם רוצים שההחלטה תהיה משותפת. הוא לא רוצה ככה לעזוב. הוא לא יכול לעזוב לפני שקובעים מי מחליף אותו. צריך לעשות את התאומים הנכונים, והכל יעשה כמו שצריך. תשמע, הוא עבר לגור בארצות הברית, אז כבר אין לו... הוא צריך להיות פה הרבה בשנה, והוא לא גר פה, אז אין מה לעשות. הוא עשה פה כמה שנים טובות, הביא אותנו לחצי גמר. הייתה לו נבחרת טובה מאוד, אבל הוא הצליח לגבש אותם, וזה מה שהביא להם הרבה מאוד ניצחונות מול נבחרות גדולות, ובאמת שפו גדול לבחור הזה. כן, בהחלט סג עשי כמובן, 2008, חצי גמר גביע דוויס, כשאייל רן הוא הקפטן, הגענו לספרד, הפסדנו שם בחצי הגמר, בהחלט זה ההישג הגדול שעליו אחרי הקפטן אייל רן. מיד אצא לדרך משחק הזוגות, דודי סלע ויוני ארליך מול יוהאן ברונסטרום ואיזק ארווידזון. הקפטן פרדריק רוזנגרן אומר את הדברים האחרונים לשחקנים. אגב, בצוות האימון של השוודים יושב שחקן עבר גדול מאוד, ואתה מכיר אותו, כן, שלמה, כן. שלמה, יואקים נילסטרום. כן. היה מדורג שביעי בעולם. תשמע, היו להם אולי 10 שחקנים בטופ 50. בתקופה הטובה. זה לא עם הכובע הכחול, זה לידו, עם המשקפיים. אני מקווה שרואים אותם. עם הכובע הכחול זה גם שחקן עבר, אבל לא חשוב. אז אנחנו יוצאים לדרך. משחק הזוגות, ישראל ביתרון 2-0. יודעת כאן שניצחון במשחק יבטיח את ההישרדות בבית האירופי-אפריקאי מספר 1.
יוהאן ברונסטרום יגיש ראשון. זה משחק רשת על הנקודה הראשונה, ריטרן מושלם של יוני, אתה יודע, הוא לא הלך על פול סווינג, הלך על בלוק, שם להם את זה לרגליים, סגר את הרשת, אבל אתה רואה שהשחקנים השוודים מאוד מאוד מתואמים. כן, נקודה יפה מאוד של ארווידזון, היה לו אינסטינקט יפה מאוד. עם אפס לשוודים. יפה מאוד, עוד ריטרן מושלם של יוני, תראה לא חזק, הוא עושה בלוק, מוריד את הכדור רגליים, ודודי מסיים וולי יחסית קל, גבוה, כן, אגב, פשוט. הזכרתי שלמה מוקדם יותר את השחייה של דודי בטורניר ATP באיסטנבול בזוגות, הוא עשה את זה עם צ'יפולה איטלקי. אינסטינקט מצוין של יוני ליד הרשת, זה הכוח העיקרי של יוני, האזור של הרשת, הוא מאוד מאוד זריז, יודע לגנוב את הכדורים באמצע המגרש. שוויון 30. בוולי חייבים להידבק לרשת ולשחק לרגליים, אתה לא יכול לשחק גבוה בוולי. כן, הכדור שלו נהיה טיפה גבוה. גבוה מדי, אתה רואה את השוודים נדבקים לרשת ועל המקום הכדור יורד לך לרגליים. יתרון, בזכות השוודים. סרקון ראשון הולך לזכות שוודיה, יוהאן ברונסטרום שומר על ההגשות שלו, עושה את זה כמו שצריך. המשחקון צמוד, תשמע, על המשחקון הראשון עם כל הלחץ, חייבים לקחת את המשחקון הזה, מעניין, בטח יוני בטח יפתח מהנבחרת הישראלית הזה עם הסרף שלו, פה אסור לעשות טעויות, שבירה אחת ואתה מפסיד מערכה. דודי חייב להתאפס על עצמו קצת בריטרנים, למצוא את המקום הנכון, איפה לעמוד, אם לעשות בלוק מוקדם, לפי דעתי זה מה שמתאים לו, לתת את הכדור לזרוק אותו אחורה, זה לא משחק יחידים. אכן יוני יגיש ראשון. חפה ברשת זה לא טוב. על הסרב השני, הוא מחפש את הזריקה המתאימה לו, גם שמש, גם רוח. יפה מאוד, הפעם הזוג הישראלי היו צמודים לרשת,
תפסו פיקוד, זה מה שחשוב, זה לסגור את הרשת כמו שצריך. מצידו של יוני תכניס את הסרבים הראשונים, כי יש לנו לב חלש. באדי סרב לגוף, עושה את העבודה בזוגות. 30-0. לא נותן למחזיר זוויות. סרב מומלץ. חזרה טובה מאוד. כן, עוד סרב לגוף, אבל הפעם השחקן השוודי ברח ועם הבקן. הוריד ריטרן, כן, הוא ראה את דודי זז, הלך עם ריטרן לאורך הקו. עוד ריטרן מצוין לרגליים, לא נהיה חייב לפתוח את פני המחבט טיפה יותר, במהלך אחת או שתיים. כמה שהכדור נמוך יותר, ככה אתה פותח את פני המחבט יותר. שוויון 30, לחץ כאן על ההגשות של יוני ארליך במשחקון השני. טוב, טוב, טוב. סלייס אנד ווייד של יוני, זרק את השוודי מחוץ למגרש. שוב, אנחנו מנסים לכוון עליך, שלמה. נכנס את הראשון, יוני. תרגיל ה-I-Formation, שדודי עומד באמצע המגרש. כמעט פגע בו. מחפש את זריקת הכדור, יש פה רוח, מרבולות, והזריקה שלו מאוד בעייתית כי היא זריקה גבוהה והרוח משפיעה על הכדור. רואים את, את הלחץ במשחקון של יוני בחבטות, גם כן הוא מחטיא את הראשונים ברשת, עדיין הוא לא יתאפס עם שימת הכדור. סרב לא טוב. אתה יכול להחטיא ואתה יכול להחטיא. החטאה כזאת היא החטאה לטובה. טוב. זה סרב הרבה יותר טוב עכשיו. זה יכול להיות גם סרב ראשון הסרב, כן. אתה מבין? זה לא צריך להיות סרב שני עם כל הלחץ. הוא עושה את ההתאמות, הוא תיקן, הוא יקע את הכדור כלפי מעלה, מה שהוא לא עשה בסרב הראשון. יתרון עכשיו לזכותם של יוני ארליך ודודי סלע. עוד פעם ה-I-Formation. שים לב שהשוודים עומדים מאחורה על הסרב הראשון של יוני. עוד פעם מחפש את הזריקה, מחפש את אזור החבטה. יופי של סרב. כן, hard second serve, hard second serve. לא לחפש יותר מדי, לחפש את האחוזים, להכניס את הראשון. כשאני אומר hard second serve, אני מתכוון לש... אתה זורק את הכדור כמו סרב ראשון ומכה ספין כמו סרב שני. שוויון אחת כאן במשחק הזוגות. יוני ארליך שומר על ההגשות שלו, ועכשיו איזק ארווידסון יגיש עבור השוודים. בן 24 ארווידסון, לעומת הבן זוג שלו, שמבוגר ממנו ב-12 שנה. נקודה ראשונה זה חשוב מאוד. אני מקווה מאוד שדוד ימצא את המקום בריטרן. אתה יודע, הוא חייב להחזיר את הריטרן, הוא לא יכול להחטיא את הריטרן. חייב להחזיר ולהכריח אותם להכות וולי. אפילו שאם מקים את הוולי והם מסיימים, אבל אתה חייב להחזיר את הכדור אליהם.
לא לתת להם יותר מדי נקודות קלות. פעם ריטרן לא טוב של דודי, ריטרן גבוה. לא היה חסר הרבה כשהכדור האחרון ייכנס. שוויון 15. פעם דודי חייב לקחת את הכדור יותר מוקדם, להיכנס פנימה ולהשתמש בריטרן בלוק. בלוק לרגליים. סרב מצוין וריטרן עוד יותר טוב של יוני, יפה מאוד. אנחנו רואים שדודי, שיוני מעודד את דודי. משחק זוגות זה משחק של צוות, ברגע שהוא רואה שאחד השחקנים לחוצים אתה חייב להרים אותו למעלה. הנה הזדמנות עכשיו מצוינת על ההגשות של ארוויצון. טוב, טוב, יופי שירטן מתוך המגרש. יופי, לא צריך יותר מדי. שתי אפשרויות שבירה עכשיו לזכות יוני ארליך ודודי סלע. מזהים את החולשה דווקא אצל איזק ארוויצון, ועכשיו הם גם יכולים לשבור את ההגשות שלו. שעה טובה עם הרבה קיק של ארוויצון. עדיין אפשרות שבירה לזכות ישראל. יוני ארליך מנסה טווינר, כדור בין הרגליים, אבל החבטה שלו יוצאת החוצה ואנחנו בשוויון. לא הצליחו לנצל את האפשרויות שבירה שלו מה שהיו לנו. טוב, תשמע, השוודים נותנים פה פייט, יודעים כמה זה חשוב. ואני טיפלתי בינתיים במטריה. שימשייה התכוונת. שימשייה. הנה עוד אפשרות שבירה. אפשרות שבירה שלישית כבר במשחקון הזה. יוני בריטרן מוחד מאוד. כדור מתלבש לו יופי. יוני זז אחורה. שלום, יפה. והנה השבירה, יופי של נקודה של יוני ארליך ליד הרשת. כן, גם זה התחיל מהריטרן של דודי. לקח את הכדור מוקדם, לפני הגוף. 2-1 לישראל, משיגים את השבירה המוקדמת, וזה מה שרצינו, הודעה קצרה ומיד נשוב.
שני הנקודות היפות של ישראל מהמשחקון האחרון, רואים כאן את התאום שיוני נכנס פנימה. חייב לסגור את הרשת. סוגר. לא מכה וולי ועומד, מכה וולי ונכנס תוך כדי תנועה לרשת. כמה שאתה יותר קרוב, זה כמו מלך הגבעה. כן, אז יוני אריך ודודי סלע עם היתרון 2-1, משיגים את השבירה, ועכשיו תורו של דודי סלע להגיש בפעם הראשונה במשחק. טוב, טוב, טוב. למרות שהוא נתפס בוולי באמצע המגרש, הוא חייב לרוץ מהר פנימה לסגור את הוולי, הוא יצא מזה. זה ההבדל בין משחק זוגות למשחק יחידים. שחקני זוגות מקים סרף תוך כדי תנועה פנימה, הם אף פעם לא נתפסים באמצע המגרש. טופלט. פספס קצת את הקו ברונסטרום, 30-0, בזכות דודי סלע ויוני ארליך. סלב מצוין, לטי פוינט, שם קצת ספין על הכדור, ספין וקיק. אין פה מקום לסרף פלט, אין פה מקום להחתית את הסרבים הראשונים. כן, הוא הולך גם על פרסנטג', אבל לא הולך על סרף. הוא חייב ללכת על פרסנטג', הוא חייב ללכת על אחוזים. טו פלט. טוב, יוני, סגירה יפה של הרשת. שמירה על האפס, ודודי סלע מעלה את ישראל ליתרון 3-1. אז צריכים לשמור על השבירה שהשיגו ועושים את זה יפה מאוד. ביג סרף, למרות שהזריקה שלו יותר מדי ימינה, אתה יודע, אז קל לקרוא את הסרף שלו, אבל הוא הוציא סרף חזק לטי פוינט. מה, אתה רואה גם את הגובה שיש לברונסטרום, 1.90 מטר עם ה... גם בנוי חזק, כן. אתלט, שמאלי. כל מה שצריך. סרף וייד, סלייס אנד וייד הצידה. זה היתרון שלו בתור שמאלי. זה בא לו בנקודות החשובות, 30-15, 15-30, ביתרון. כן, אגב בסבב הוא בדרך כלל משחק עם אנדריאס סילסטרום, גם הוא שוודי. שחק בסבב המקצועני מאז 2005. והנה עוד הגשה טובה של ברונסטרום, שאגב גובה מדויק הוא 1.93 מטר. ראינו את אח של יוני ארליך על המסך.
מונסלום טוען שהכדור הזה של דודי היה בחוץ. כדור היה מאוד מאוד גבולי. 45-15 לצמד השבדי. והנה המשחקון הזה של השוודים, מצליחים לעצור את הרצף של ישראל, מצווקים ל-3-2 את התוצאה במחה הראשונה, ובהחלט הם כמובן יצטרכו לשבור חזרה אם הם רוצים כאן לחזור לעניינים. שבע פעמים נבחרת שוודיה זכתה בגביע דייוויס, אבל מה לעשות, בשנים האחרונות שלמה נבחרת שוודיה סובלת, אתה יודע, מבעיה שאנחנו מכירים אותה טוב מאוד, ממחסור בשחקנים בכירים, והם מתגעגעים, מה זה מחסור בשחקנים בכירים? הם מתגעגעים לשנות ה-80, לשנות, אתה יודע, לשנים של... אמרתי לך, הם 10 שחקנים בטופ 50, היום יש להם שחקן אחד 500 בעולם, שחקן אחד 200 בעולם, יש להם... אתה מבין, זה הידרדרות לא נורמלית, אבל תשמע, שבתקופה הטובה, כפי שציינתי, השחקנים האלה לא באו משיטה או מאקדמיה, או... הם צמחו במועדונים, עם משתנים מנטליים, אתה יודע, של ווינר, עם יכולת אתלטית, ורק לא הפריעו להם, וזו הגדולה של השוודים, הם לא הפריעו להם, והגיעו לתוצאות הכי טובות, וכרגע אין להם את החומר המתאים להיות אלוף, אתה מבין? אבל ברגע שיהיה החומר המתאים, אתה תשמע מהם. בינתיים, ארליך פותח טוב את המשחקון הזה. פעם האחרונה ששוודיה זכתה במפעל הזה בגביע דייוויס הייתה ב-1998. יופי של סגירת רשת. כן, ארביצון עם תגובה טובה. כן. הוא היה קרוב לרשת, יוני היה צריך לקוט את הוודיה, שחקן שנמצא יותר רחוק. לקח את הסיכון. יופי של הוולי של יוני, כמה רגש יש בכדור הזה, יד טובה, וזה היה שהשוודי סוגר את האמצע, הוא חיכה לרגע האחרון, הלביש לו את זה בדאון דה ליין, כן. מושלם. ניסיון, ניסיון, זה שם המשחק אצל יוני. לא ראה את הכדור דודי.
מכניס את הראשונים. קשה מאוד. הרבה לחץ עכשיו. זה סרף שני. איזה סרף שני. יותר טוב מהראשון. כן, ראינו אותו עושה את זה כבר קודם. אבל כמה סיכון, אתה יודע, בלחץ, כל כך הרבה לחץ, אבי כזה סרף על הקו. אתה יודע, תוצאה שוויון והכל פה ממש קרוב. הנה עמוס, עופר, אחיל דודי. עמוס עובד איתי ביחד עם החבר'ה הצעירים. והנה עוד נקודה מצוינת של יוני ארליך עם הסלם דנק הזה. הוא מעלה את ישראל יתרון 4-2 במערכה הראשונה. שוב אנחנו רואים את יוני שלמה מתמודד יפה עם הלחץ. מתמודד יפה מאוד עם הלחץ, אבל הוא לא צריך להגיע למצב הזה. הוא צריך לקבל את במשחקון שלו הרבה יותר נקודות קלות. אתה יודע, יתרון, שוויון, ובסופו של דבר זה לנו גם ביוקר. כולנו זוכרים את ההישג הגדול של יוני ארליך, כמובן השחייה באליפות אוסטרליה שהייתה ב-2008. ואגב, שנה אחר כך, אחרי השחייה של יוני ואנדי בזוגות באוסטרליה ב-2008, אז הגיע הישג ה-C בגביע דייוויס ב-2009, אז ישראל הגיע לחצי הגמר. יופי שיותן לרגליים, נכנס פנימה. תפס את השוודי באמצע המגרש. יוני יודע לקצר את הענפה לאחור ברטרן. זה מאפשר לקוט הכדור יותר מוקדם. תנועה טובה של יוהן ברונסטרום ליד הרשת. חייב לסיים את הכדור. השוודי היה ממש על הרשת. יופי של ריפלקס וולי של דודי. כן, שוב הם תופסים את איזק ארוויצון, לא מספיק קרוב לאזור הרשת. ושוב דודי ויוני יכולים להשיג כאן שבירה במשחקון הזה. 15-30 התוצאה. הוא דבוק לרשת היוהנסון, ודודי מקט הכדור ישר אליו כבר פעם שנייה. כן, ברונסטרום ושלומו. יוהנסון זה שחקן תקופה אחרת. טוב. הכניס את הסרב הראשון ארוויצון. עכשיו היתרון הוא של שוודיה. לא סגר את הרשת השוודי, נשאר תקוע באמצע המגרש. לא יודע גם אם לעזוב או לא לעזוב. לא, כדור היה בפנים. אנחנו בשוויון. טוב, טוב יוני. יותר מושלם. אפשר ללמוד ממנו איך הוא מקצר את הענפה לאחור. נכנס פנימה. מושלם.
סרף טוב, סרף טוב מאוד. הכדור זרק את דודי החוצה. היה יכול לעשות סטפין, לקחת הכדור יותר מוקדם. אסור לו להיזרק החוצה כל כך רחוק במשחק זוגות. חייבים לקחת הכדור מוקדם. תראה את יוני שהוא נכנס פנימה, הוא מקצר את הנפות, הוא יותר מיומן בדברים האלה. דודי שהוא שחקן זוגות יחידי, אתה יודע, הוא מחפש את האתם, פצצה, ייתן עם הנפה מלאה. פה זה לא הולך. משחקון, לזכות שוודיה, ארוויזון שומר על ההגשות שלו, מצמק את התוצאה ל-4-3 במערכה הראשונה. רואים קצת ריפלי עם המשחקונים האחרונים. ישראל כאמור ביתרון 4-3 במחה הראשונה עם יתרון השבירה. דודי סלע יגיש עכשיו עם כדורים חדשים, זה משהו שאמור לעזור כמובן, כדורים חדשים יותר מהירים, ואנחנו נראה איך דודי סלע מתמודד עם זה. תלך לא טוב את המשחקון הזה, דודי סלע. ריטרן מצוין. כן, על הקו, הריטרן הזה של ברונסטרום. קיבל את הסרב לתוך הגוף, אבל הצליח לייצר החזרה מאוד מאוד טובה. נכנס פנימה, כן. חייב להכניס הראשונים, דודי. הצהרה טובה עכשיו, ושים לב לתוצאה, 3 אפשרויות שבירה לזכות השוודים. 0-40. משחקון לא טוב של דודי סלע. הנה, הסבב הראשון עכשיו. מאפשר לסלע להציל אפשרות שבירה אחת. עדיין שתי אפשרויות שבירה לזכות השוודים. יופי של וולי, כדור עמוק של דודי. יוני סוגר את הנקודה הזו עם הנחתה מצוינת. פעם הוא סגר את הוולי יפה, חומה זה לקוט את הוולי בתוך הריבוע, לא מחוץ לריבוע בזוגות. עדיין... אתה מוריד את המהירות של הסרף, שם קצת קיק, וזה מאפשר לך להידבק יותר לרשת. עדיין אפשרות שבירה. יפה מאוד, בא לו בזמן. בא בזמן.
סבב ראשון, זה מה שאנחנו אומרים, שלמה, זה הדבר הכי חשוב במשחק הזוגות כמעט, ההגשה הראשונה. אחוזים בהגשה הראשונה, עושה את העבודה. הדור הזה בחוץ של ארפיצון, והיתרון עכשיו הוא של דודי סלע. איזה חזרה, איזה חזרה מ-0-40. כמה לחץ. יפה. בואו נתרכז בנקודה הזאת. שרק פשוט. עוד פעם, נכניס לסרבים הראשונים, תראה כמה שהכל נהיה קל. משחק קוד של הרבה אופי, של דודי סלע וגם של יוני ארליך, עוזרים כאן עם מצב לא פשוט, הצילו שלוש אפשרויות שבירה, ועכשיו אנחנו ב-5-3 לזכות ישראל, רחוקים משחקון אחד משחייה במחה הראשונה. עוד החזרה מצוינת של יוני לרגליים. תסתכל שהוא מקצר את הענפה לאחור, כמעט לא משתמש בהענפה, לוקח את הכדור מוקדם. ניסיון של שחקן זוגות, זה בסרבים הראשונים ובחזרות. להחזיר את הכדור, לא הלכתי את הריטרן. נט סקנד סרב. רמייל. שוויון 15. ראינו כבר שלמה שיואן ברונסטרום הוא המגיש הטוב יותר אצל השוודים. קרא את הסרב, אבל לא התלבש לו הריטרן, לכן הוא כל כך מתרגז. שגיאה כפולה עכשיו של ברונסטרום, ואנחנו בשוויון 30. הגשה טובה של ברונסטרום נותנת את היתרון לשוודיה.
עוד צהוב מצוין לגוף. זה משחקון כמובן לזכות השוודים שמצמקים את התוצאה ל-5-4, ועכשיו כל הלחץ יעבור אל ההגשות של יוני ארליך. וזה הרבה לחץ, serving for the set. ננסה כמובן לשמור על ההגשות שלו ולתת לישראל את המערכה הראשונה. עם עוד קצת נקודות יפות מהמשחקונים האחרונים. הרבה קהל מגיע לכאן למשחק הזוגות. תייעצות קצת אצל השוודים. יוני ארליך עכשיו מגיש כדי לזכות במערכה הראשונה. ראית איך הוא מגיע קרוב לרשת אחרי הסרב? שחקני זוגות מתרגלים את זה לקוט, הסרב תוך כדי תנועה ולהידבק לרשת. לא להסתכל אם הכדור נכנס או לא נכנס, אתה מכה ורץ תוך כדי תנועה. זה מה שחשוב, לסגור את הרשת. עוד הגשה מצוינת של יוני לטי פוינט. כן, שכניס את הראשונים, שכה הארד סקנד סרב, כמו סרב שני. שתי נקודות מסחייה במערכה עכשיו, יוני ארליך ודודי סלע. הייתה שדודי משך את הוולי הראשון, כדור התחלק לו על המחבט, אבל לא פעם הוא הוציא את הוולי השני כי הוא לא הלך לכדור עם הרגליים, הוא חכה שכדור יבוא אליו. זה ההבדל בין שחקני זוגות לשחקני יחידים. שחקני זוגות הולכים לכדור, לא נותנים לכדור לבוא אליהם. זה באינסטינקט, זה בריפלקס. עין רואה, רגל זזה. עוד סרב מצוין. סרב, כן. איזה זווית. שילוב של סלייס עם קיק ביחד. עכשיו יש לנו שתי נקודות מערכה לזכות ישראל. הכדור הזה בחוץ. דודי היה חייב לסיים את הוולי הזה. כן, היה לו וולי יחסית קל. קל, גבוה, והוא דבוק לרשת. אתה רואה באינסטינקט שלו, הוא תמיד טיפה מאחר. זה הבדל בשחקני זוגות, שחקני יחידים. שחקני זוגות רואים את הכדור הרבה יותר מוקדם, והם מתאמנים על זה, והם מתרגלים את זה בוולי, ריפלקס, וכל האימון שהם עושים. שחקני יחידים עושים מהקו האחורי, הם עושים בזוגות. עדיין נקודת מערכה לזכות ישראל. יופי של סרב. הכדור הזה בחוץ, וישראל מנצחת 6-4 במערכה הראשונה
כמו שאמרת, שלמה, סרף שני טוב מאוד של יוני ארליך עם קיק, והוא נותן את המערכה הזו לישראל. שבירה אחת מספיקה לנו. זה מספיק, שזה כל כך לחוץ המשחק הזה, אתה חייב להתרכז במשחקון שלך ובסרבים שלך, והם הלכו על שבירה מוקדמת הנבחרת הישראלית, וזה הספיק להם לקחת את המערכה הראשונה שהיא מאוד מאוד חשובה. כן, ואנחנו רוצים עכשיו לעבור על רקע הנקודה הזו שנתנה לנו את את המערכה הראשונה. אנחנו נקווה כמובן שהשחקנים שלנו ימשיכו באותה יכולת גם במערכה השנייה, ועכשיו נוכל לעבור לטל הניר שלנו על הקווים. תודה לטל היינריך, והמערכה השנייה נפתחת עם החזרה מצוינת של יוני ארליך. יחל בחבטה, דודי. כל עניין של קיצורים, לקצר את הנפה לאחור. שלושים חמש עשרה. השבדים כמובן רוצים לפתוח טוב את המערכה השנייה כשארוידזון מגיש ראשון. עוד נקודה טובה של ברונסטרום עכשיו. עם המטר 93 שלו ליד הרשת, הוא מאוד מאוד מסוכן באזור הזה. משחקון ראשון הולך לזכות השבדים. ארוידזון מגיש טוב. ברונסטרום עושה את העבודה ליד הרשת. וזה 1-0 לחבר'ה משוודיה במערכה השנייה.
איזה מזל, איזה מזל, איזה ריטרן. הוא זיהה את הסרף של דודי, הסרף של דודי השני הוא חלש מדי. הוא חייב להכניס את הסרפים הראשונים, לא לסמוך על הסרף שני, הפעם היה לו מזל. בדיוק ככה, בדיוק ככה. ללא מאמץ, טכניקה מושלמת עם תזמון מושלם. כן, הסרב הזה נותן ישראל יתרון 30-0. עוד פעם, סרב יפה, אתה יודע, בקטנה, בלי להתאמץ. כן, ויוני סרב, מומחה יוני בתנועה הזו. סוגר את הרשת כבר, כן. תשמע, יוני עושה את העבודה עד הרשת, הוא קורא את הכדור. הוא מתחנן לפניו, תכניס רק את הסרבים הראשונים, תהיה לעשות את העבודה ברשת. למה שהוא מכה את הסרב השני, אז יוני כבר מתחיל לפחד שלא יורידו עליו איזה טיל. עכשיו זה לחץ. הנה, בבקשה, ראית? לא עולה בקונטקט. יפה. כן, משחקון קליל של דודי סלע, הוא שומר כאן על ההגשות שלו, ואנחנו באחת אחת, במחה השנייה. עכשיו, יוהאן ברונסטרום, המדורג 71 בעולם בדירוג הזוגות, מגיש. דאוט. שוב סרף טוב מאוד של ברונסטרום וארוויזון עושה את התנועה. שעם אפס דודי כועס על עצמו קצת שהוא לא מצליח לשלוט על הריטרן. עם אפס, עוד הגשה טובה של ברונסטרום. הגשה מושלמת הצידה עם ספין. כן, הגשה טובה מאוד. שים לב לטכניקה.
כמה ספין שהוא שם על הכדור, הוא פוגע בחלק הצידי של הכדור, מצליף את הפרק, וזה עושה את העבודה. שוודים עולים ליתרון 2-1 במערכה השנייה, בינתיים אנחנו ללא שבירות כאן במערכה הזו. אנו שוב את האיכויות של השוודים, גם במה שקשור להגשה וגם במה שקשור למשחק הרשת. עכשיו יוני ארליך יגיש בפיגור של 2-1 במערכה השנייה. הלך על הגוף, דודי. כסליחה. אני לא בטוח שהוא כל כך מצטער, אבל הנה נימוס. עושה את העבודה. סוף טוב של יוני. הוא שם בו הרבה קיק שעולה גבוה. כן, בדיוק, ונותן לו זמן להידבק לרשת. שים לב כמה הוא עולה חזק עם הרגליים, הקטע כדור כלפי מעלה. שחקני זוגות, שהייתי מאמן נבחרת ישראל בדוויס, שהייתי עושה לשחקני זוגות אימונים וולי ריפלקס, ומכוונים אחד על השני, בפצצות אחד על השני. חשוב מאוד לפתח את הריפלקסים ולא לפחד מהכדור. השחקנים הצעירים היו חוטפים הכי הרבה כרגיל. כן, משחק און קליל גם של ישראל, יוני ארליך לא מתקשה לשמור כאן ולהשוות את התוצאה ל-2-2. השמש ירדה בחלק הזה של המגרש, כבר לא מפריע ליוני וזה עוזר להכניס את הסרבים לאחוזים יותר גבוהים. עכשיו איזק ארוויצון יגיש, ובמערכה הראשונה כשישראל השיגה את השבירה זה הייתה מול ההגשות שלו, אולי גם זה יקרה הפעם. חוץ קטן. הנה החזרה טובה. הגוף, כן. תמיד הנקודה החשובה, הראשונה היא מאוד חשובה. דודי חייב להזיז את הרגליים, להיכנס פנימה ולעשות משהו בריטרן. בסוף שני עוד יותר להיכנס, כי הכדור קופץ גבוה. לא לתת לו לכדור לעבור מעל גובה הכתף. שייקי סקנד סרב. מזל של השוודי. איזק דוידסון. כדור פגע ברשת, יש לו עוד פעם הגשה השנייה. לחץ, ברור, ברור. הרבה זמן בין הסרבים. אתה חושב יותר מדי וזה מה שקורה. הנה, עכשיו 0-30.
הלחץ הוא כל כולו על ארוויצון בין ה-24. טוב, טוב. סלייס אנד ווייד הצידה. 15-30. כל העבודה עושה הסרב. סרב טוב, עושה את החיים קלים. עושה את הדבר הנכון, ארוויצון צועק לברונסטום לעזוב, הכדור הזה בחוץ, שוויון 30. עוצר מושלם. כן, יוצא כאן ארוויצון ממצב לא פשוט, 0-30, עכשיו ליתרון. מכניס את הסרבים הראשונים בדיוק ברגעים שהוא צריך אותם. יש להם הרבה ספינים בסרבים הראשונים, שכח מהפלטים, הולך על הספינים. זה מה שעוזר לו פה. גם שוחטי את הסרב הזה, זה היה עם הרבה מאוד ספינים, זה מה שצריך לעשות. עכשיו הוא שם יותר מדי ספין, הכדור יהיה לרשת. עוד גיאה כפולה. ברגע שאתה שם ספין על הכדור, זה גורם לכדור לרדת לרשת. כמה שאתה יותר חותך, ככה הכדור יוצא יותר לרדת לרשת, יותר לרדת נימה. אז לכן כשאתה מכה כל כך הרבה ספין על הכדור, אתה חבק אותו כלפי מעלה. הנה תמיר ויוני ממדיקס מלווים את הנבחרת. עושים עבודה מושלמת בפיזיותרפיה ורפואה ותחזוקה של השחקנים, לא רק בדוויס, אלא לאורך כל השנה. שפו גדול מגיע לחבר'ה אלה. דוקטור יוני ארום. כן, על הרשת. תראה כמה שאין דבוקים לרשת. תראה כמה שאין דבוקים. וזה מה שחשוב. כן, שוב תנועה טובה של ברונסטרום. יתרון לזכות שוודיה. והנה, השוודים שומרים על ההגשות שלהם, ארוויצון עומד בלחץ, מעלה את שוודיה ליתרון 3-2 במערכה השנייה. תשמע, שיושב לידם קפטן, הוא חייב לתת להם את ההנחיות המדויגות, ההנחיות הטכניות. שים לב לקפטן, כל הזמן קם ומתייעץ עם יוקים נילסטרום. כן, מה לעשות? הוא אומר לו, תגיד לו שיכניס את הסרבים הראשונים עם ספין, שלא ילך על פלטים ושלא ילך על ביג פלטים, אי אפשר ככה. איך שהוא שם ספינים על הסרב, אז הסרב שוב, אנחנו רואים את הקפטן מתייעץ עם המאמן, עם נילסטרום, הנה, אחר כך עכשיו הוא חוזר, זהו יוקים נילסטרום, מצד ימין היה המקום השביעי בעולם בשנת 86, הגיע לרבע גמר פעמיים בטורנירי גרנד סלאם, מאמן בסבב, שחקנים מקצוענים. רואים את ציפי אובזילר, קפטן לנבחרת הפדרציה של ישראל. תשחק בפברואר בטלין, השנה המשחקים לא יהיו באילת שלמה, אלא יהיו בטלין. ויהיה מעניין לדעת ולראות את הסגל שציפי אובזילר תבחר לקראת המפגש הזה. עם דניס חזניוק. כן, עם בגביע הפדרציה. זאת השאלה. השאלה הגדולה ששחר פאר קרובה מאוד לפרוש מטניס, האם חזניוק תוזמן לסגל. מבחינת דירוג מגיע לה. טוב, טוב, מה שהוא עושה עכשיו דודי עם הפורן הזה. ממש כמו פיקאפ, הוא כדור היה קרוב מאוד אליו. זה נקרא הוולי. כן, הוולי מהבייסליין. תזמון מושלם. קצר את הענפה, לוקח את הכדור, איכשהו קופץ.
קשה מאוד לקרוא את הכדורים האלה. החזרה לא טובה של השבדים. אסור לדודי להתאפס מאחורי הריבוע של הסר. הוא חייב להיכנס פנימה אחרי הסר. הוולי הזה, למרות שהוא עשה כדור מצוין, בזוגות אסור לתת לכדור לקפוץ. חייבים לקחת את הכדור מהאוויר. דודי סלע שומר על ההגשות שלו. אנחנו בשוויון 3. במערכה השנייה